היום זה ערב ראש חודש, שתי דברים. ראש חודש טבת, יש אומרים, זה יום פטירה של אברהם אבינו. היום נפטר אברהם אבינו. יום פטירה, ואתה תבוא, איך כתוב על אברהם אבינו? ראשי תיבות טבת, תשמעו את הדברי תורה שאנחנו שולחים כל יום. אז זה מה שהיום שלחו, זה הראשי תיבות של טבת. שזה יום פטירה של אברהם אבינו, זה היום שאברהם אבינו נפטר, ולכן יש סגולה טוב להגיד דברי תורה בשם דברים שקשורים לאברהם אבינו. ועוד דבר, נוהגים להדליק עוד נר כנגד רבי מאיר בעל הנס. אפילו שרבי מאיר בעל הנס זה מחלוקת מתי הוא נפטר. יש אומרים שהוא נפטר פסח שני, ויש אומרים היום. רוב הדעות ורוב המחשבה, וגם מה שאנחנו חושבים, על פי כל מיני דברים שאנחנו כתבנו ובדקנו, זה היום ההילולה של רבי מאיר בעל הנס. ולכן נוהגים להדליק עוד נר ליד החנוכיה לכבוד רבי מאיר בעל הנס. עוד נר בחנוכיה לכבוד רבי מאיר בעל הנס. זה ההילולה של רבי מאיר בעל הנס. אלעד דמאיר ענני, אלעד דמאיר ענני, הכוח של רבי מאיר. גם לומדים מרבי מאיר מה זה שלום בית. עכשיו נמצאים פה חתן וכלה. מה זה שלום בית? מסופר על רבי מאיר שהוא היה כל שבת נותן שיעור תורה. ושבת אחת הוא העריך בשיעור תורה. שיעור תורה שהיה לוקח תמיד 20 דקות, חצי שעה, הוא העריך הרבה זמן. והייתה איזו אישה שבעלה לא היה הולך לתפילה, מסתם הוא היה אדם רחוק מהתורה, רחוק מהמצוות, לא בא לשיעור תורה, לא בא לתפילה. ומתי שהוא הגיע לבית אחרי השיעור, שרבי מאיר התעכב בשיעור, כבר נכבה האור. האור, הנרות, פעם היו מדליקים נרות, נכבהו הנרות. בעלה אמר לה, הוא נודר שהוא לא ייהנה ממנה ולא תיהנה מנכסיו, עד שהיא תלך ותירק בפנים של רבי מאיר בעל הנס. מי יכול לירוק בפנים של רבי מאיר בעל הנס? רבי מאיר בעל הנס, קודש קודשים, מי יכול לירוק בפנים של רבי מאיר בעל הנס? טוב, יצא מהבית, והייתה מחוץ לבית, שבוע, עוד שבוע, פתאום רבי מאיר בעל הנס, ראה ברוח הקודש, או נודע לו שאותו אדם זרק את אשתו מהבית עד שהיא תירק בפנים שלו. עמד רבי מאיר בעל הנס ואמר שיש לו משהו בעין, ואם יש איזו אישה שיודעת לירוק בעין ולהוציא כמו שערה או משהו בעין. באו החברות של אותו אישה לאותו אישה ואמרו לה, הנה, יש לך הזדמנות. בעלך אמר, עד שתירקי לרבי מאיר בפנים. ומי יכול לירוק לרבי מאיר בפנים? אף אחד. לכי ותגידי שאת יודעת לרקוק בעין ולהוציא את השערה מהעין, וככה יצא השערה והכל טוב. היא אמרה להם, אני לא יודעת לעשות את זה, אני פוחדת, אני מכבדת את רבי מאיר בעל הנס, זה הרב שלי, אני לא יודעת לעשות כזה דבר. אמרו להם, בכל אופן, הגיעה לרבי מאיר, רבי מאיר שאל אותה, את יודעת לרקוק בעין, לירוק ולהוציא את השערה? פחדה, היא אמרה לו, רבי מאיר אמר בכל אופן, תרקי בעין שלי, לא פעם אחת, שבע פעמים. ירקה בעין שבע פעמים. דיברנו על זה לפני חודשיים, שלושה חודשים. אחרי כן התלמידים של רבי מאיר שמעו את זה, אמרו לו, רבי, היית אומר לנו, היינו לוקחים אותו, קושרים אותו, נותנים לו מכות, עד שיחזיר אותה לביתו. מה זה, לירוק בפנים של הרב? אמר להם רבי מאיר, קדוש ברוך הוא הסכים ששמו ימחה שלום בית. ואני לא אסכים שכזה דבר יהיה שלום בית, תרקו כמה שרוצים בפנים שלי, העיקר שלום בית. הכוח של שלום בית, אפשר לבאר על הדבר הזה הרבה ביורים והרבה דברים, אבל הכוח של שלום בית הוא כוח גדול ביותר. הברכות שמברכים בברכה של השבע ברכות, ברכה ראשונה, יוצר האדם, ברכה שנייה, ברכה שלישית, יוצר האדם, מה פירוש יוצר האדם? קודם כל שהכל ברא לכבודו. מה פירוש שהכל ברא לכבודו? אנחנו באים לחתונה, ברוך השם, תראו בתוך 18 שעות איזה חתונה יפה הכינו פה, אשרי כל הצדיקים והצדיקות שמסרו נפש על כל הדברים היפים, תראו במרוקו, חתונה ב-18 שעות, בישראל לא יכולים להכין כל כך חתונה מהירה. עשו מהר כי לעשות ביום הזה, יום של רבי מאיר בעל הנס, אברהם אבינו וכולי, זכות גדולה. אז יוצר האדם, שהכל ברא לכבודו, אנחנו אומרים, כל מה שיש פה יפה,
ויושבים פה ושמחים בשולחן, וחתן וכלה ותזמורת וברכים יפים ודברים יפים, זה לכבודו, לכבוד השם, לא לכבודנו. כל מה שבאנו לפה וכל מה שבאו לפה וכל מה שהחתן השתדל ועשה הכל מהר שהרב יהיה איתו בחתונה, לכבודו, לכבודו של הקדוש ברוך הוא, לא לכבודנו. אז הברכה הראשונה בשבע ברכות שהכל ברא לכבודו, קודם כל תדע חתן, קודם כל תדעו כולם, לא עשינו פה את המסיבה בשביל לשמוח, בשביל... כן, שמחה כן, אבל דבר ראשון לכבודו, לכבוד השם. לכבוד השם, כל לכבודו, הכל זה כמו שהכל נהיה בדברו, זה הכל שהכל ברא לכבודו, הכל לכבוד שמיים, הכל לכבוד הקדוש ברוך הוא. ברכה שנייה, עוצר האדם. מה פירוש עוצר האדם? אדם קולות שהוא לבד, הוא חצי אדם. מתי הוא נהיה נוצר, מתי הוא נהיה שלם, מתי שהוא מתחתן. אז השלמות של החיים, שאדם הוא חצי אדם, פל בגופה, מתי השלמות הזאת נגמרת? ביום החתונה. לכן מברכים יוצר האדם, פה היצירה הסתיימה, ביום החתונה היצירה הסתיימה. לכן יוצר האדם, מברכים ברכה שנייה. קודם לכבוד הקדוש ברוך הוא שהכל ברא לכבודו, שכל מה שיש בו זה לכבוד שמיים, ואחרי כן ברכה שנייה, יוצר האדם. עכשיו נהיית האדם. עכשיו החתן המפואר שלנו נהיה אדם, וכל הבחורים והבנות בשום הישראל צריכים מהר להתחתן, שהיצירה תהיה מושלמת, שהיצירה תהיה מושלמת, יוצר האדם, זה החותם, זה נהיה השלמות. ובשביל שלום בית, רבי מאיר מסכים שירקו לו בפנים, ולא רק רבי מאיר מסכים, אלא גם היום מילולה של אברהם אבינו, מתי שאברהם אבינו, שרה, הקדוש ברוך הוא, אמר לקדוש ברוך הוא, לאברהם אבינו, למה צחקה שרה? הקדוש ברוך הוא משנה בשביל שלום בית. הכוח של שלום בית הוא כוח גדול ביותר ובעל משקל גדול ביותר שאפשר לשער ולתאר. כוח של שלום בית זה כוח גדול ביותר. וכמה שאדם יותר